אז יאמרו בגויים, הגדיל אדוני לעשות עם אלה, הגדיל אדוני לעשות עמנו, היינו שמחים. תשמעו מה כותב רבי זושה מהניפולי. תשמע איזה רב דוד. הוא אומר ככה, אז יאמרו בגויים, כשתגיע גאולת ישראל, הגויים יטענו טענה. מה הם יטענו? הם יגידו, הגדיל אדוני לעשות עם אלה? איך הריבונו של עולם הגדיל חסדים וטובות לאלה שהיו מגדולי ואבירי החוטאים והפושעים, חללי שבתות? איך הריבונו של עולם הגדיל איתם? איך הגדיל איתם? זה מה שהגויים יטענו. אז בשעת הגאולה שיראו חסדי האלוהים, הגויים לא יבינו איך הקדוש ברוך הוא עשה לנו את החסדים האלה. הם ישאלו, הגדיל אדוני לעשות עם אלה? הריבונו של עולם הגדיל טובות עם אלה שהיו מגדולי החוטאים והמורדים, אלה שטימאו ולכלכו את נשמתם בעבירות החמורות, בכריתות ומיתות בית דין. עם ישראל עונים להם, הגדיל אדוני לעשות עמנו. אתם יודעים למה? כי היינו שמחים, כי בכל הגלות והצרה והשואה והענקה תמיד שמחנו. היינו בודדים, היינו לבד. הריבונו של עולם היטיב איתנו. איזה רב זושה, איזה רב זושה. אתם יודעים למה הגדיל אדוני לעשות עמנו חסדים ונפלאות וישועות? כי בכל הגלות המרה שעברה עלינו, מעולם לא משה השמחה מאיתנו. היינו שמחים. תפרסם את זה באוי לו. להקריא לכם את הלשון של רבי זושה. עונים להם ישראל, היינו שמחים, שאפילו ואף על פי רוב הסבל והצרות הרבות שסבלנו בשנות הגלוס, לא משה השמחה מליבנו לעולמים. אתם רואים איך פותרים בעיות? ועל לשון של רבי זושה, נשמתו עדן, ועל כן בדינו שניטול שכרנו. בדין, לא בחסד, לא ברחמים, לא מאוצר מתנת חינם. לא מבחנותי את אשר רחון וריחמתי את אשר הרחם. בדינו שניטול שכרו. כי היינו שמחים, שאף על פי שסבלנו צרות רבות בשעת הגלות, אין רגע בערב יאמר מי תן בוקר ולבוקר מי תן ערב. הוא אומר ולא משה השמחה מליבנו לאוי לו.